יש לכם לכל אורך השביל סימונים של הנקודות מים שהופיעו גם במצגת התדריך, והוספנו לכם עוד כמה נקודות מים שיש שם מים. אם הגעתם לנקודה קריטית למילוי מים ולא מצאתם את הברז, תתקשרו אלינו, נגיד לכם בדיוק איפה הוא נמצא, אבל בכל נקודה כזאת שסימנו מופיע, יש מים שם למילוי. יש לכם הגדלה של אזור מרכז הכרמל, אתם תצטרכו את האזור הזה גם בקילומטר ה-40 שאתם תעברו שוב בסיבוב הזה. המסלול עצמו הוא לא כולו מסומן. הסימון שלנו הוא כמו במפה, אדום ירוק, שני פסים אחד ליד השני, אחד אדום אחד ירוק. לא כל המסלול מסומן, הקטעים העירוניים במיוחד לא מסומנים. אז הקטעים העירוניים תעברו עם המפה, לוודא שאתם באזור הנכון. קשה לאבד את הדרך, אתם תמצאו את הוודיות, ואם תשאלו אנשים אתם גם תמצאו. המקטע הראשון ילווה אתכם עטילה, תרים יד. בוקר טוב עטילה. עטילה ילווה אתכם את המקטע הראשון שהוא קצת יותר מבלבל, ובהמשך רוב המסלול מסומן. אם יש לכם איזה שהם שאלות, אל תתביישו להתקשר לכל מי שברשימת הקשר. יש לכם רשימה לפי הסדר, תתחילו מלמעלה, תרדו למטה, אם תפוס, תעברו הלאה. בסדר? תגיד, המסלול זה נראה כמו שתי הקפות, גדולה וקטנה. כן, זה בדיוק מה שזה. מבחינת הכיוון שלהם. הכיוון, אתם עכשיו עושים כיוון אחד לכיוון דרום מזרח, עולים לכיוון אוניברסיטת חיפה או ספיה, ויורדים לכיוון מערב, צפון מערב. הסימון עצמו כבר, שני פסים. עכשיו אנחנו רצים בכיוון הירוק, יש לכם ב... מיכאל, הקשבה. יש לכם כיוון לסימון, יש פס ירוק ופס אדום, אתם רצים בכיוון הירוק, יש להם דירוג קל. אתם כל הזמן רצים לכיוון הירוק. הבנתם את זה? יש כאילו הזזה קטנה. אתם רצים בכיוון הירוק, הכיוון האדום זה בדיוק הפוך. אז אתם הירוק מוביל. זה עם כיוון השעון. פתחנו ואדי, אנחנו נשים לב, כי פתאום הסיבה האדום. זה עם כיוון השעון. עכשיו, מה עוד היה חשוב? עוד פעם, נחזור על השתי משפטים, יש לכם כיוון של הסימון, יש ירוק ויש אדום, ויש קצת הזזה ביניהם. המוביל זה הירוק, אתם עוקבים אחרי המוביל הירוק. זה עם כיוון השעון. אבל אין מקום בעצם שהם נפגשים. הם נפגשים בכמה מקומות. גם פה, לא, אבל גם אם אתם תאבדו את הדרך באיזה ואדי, ופתאום ראיתם סימון, תעקבו אחרי הכיוון הירוק. שלא תתחילו לחזור בטעות את הכיוון ההפוך. זה לא יקרה ירידה או בעלייה, זה הכיוון שלך. עכשיו, יהיה לכם, יש לכם שתי תחנות. יהיה לך גם וגם, גם עליות וגם ירידות. יש שתי תחנות מילוי, שתי תחנות עם אוכל. אנחנו מכינים לכם בתחנה הראשונה בצומת דמון, קצת מתחת לצומת דמון. אתם מצומת דמון פונים לכביש בתורן, טיפה יורדים. שם יחכה לכם אופיר עם כדורי תמרים, בננות, מיץ תפוזים. עוד משהו שכחתי. חידונים. חידונים, הפתעות. בתחנה השנייה כבר תחכה לכם ארוחת צהריים, מי ששורד 30 קילומטר יש לכם ארוחת צהריים, נכין לכם סנדוויצ'ים עם אנטיפסטי ועם רכים, כדאי להגיע ל-30 קילומטר. אני אחכה לכם שם. אורלי תחכה לכם שם עם גיל. חוץ מזה, מים תמלאו, אל תסתמכו על התחנות שלהם, מים לפי מה שכתוב לכם פה. אצלהם זה נקודות מילוי חירום, אם באמת לא היה מים בדרך. יש להם, יהיו להם מים לתת לכם, אבל מקרה חירום. חוץ מזה, אתם צריכים כל הדרך להיות עם קצת מים עליכם, קצת משהו. מאוד חשוב בצומת דמון למלא מים, בחורב למלא מים. בתחנות שלהם אנחנו נבדוק שאתם עם 2 ליטר מים, כי אתם יוצאים לדרך מאוד ארוכה בלי שום תחנות מילוי, ואנחנו לא רוצים שיהיו בעיות. חוץ מזה, בשעה 5 אתם לא נכנסים לשטחי טבע. החל משעה 5 אתם רצים רק על כבישים עירוניים. מי שנתקע בשעה 5 בשטח טבע, יש לו עוד שעה לצאת, אבל החל משעה 5 אתם לא נכנסים לשום שטח טבע, רק בעיר. אני מקווה שלכולם יש גם נצנצים שלא יהיו תאונות. מה עוד? עוד איזה משהו חשוב ששכחתי? טלפונים יש לכולם? טלפונים יש לכולם, כן. מפה יש לכולם? יש לכולם, אם לא, אני אביא לכם עוד אחת. וזהו, אני חושב שאנחנו מוכנים לצאת לדרך. את התחלת המסלול אני אעשה איתכם. עמית, יש לנו רשימה של כל מי ש... יש לנו רשימה של כל מי שנרשם, כן. של כל מי שפה. כל מי שפה רשום. הבחור מאחורה, אתה רץ? לא, לא. לא רץ. לא, אבל עמית, אנחנו רוצים...